אין היה ברכות ת' רש פי ד' תנו רבנן, הרואה אוכלוסי ישראל, אומר ברוך חכם הרסי, מי שרואה הרבה אנשים מעם ישראל בבת אחת, מברך ברוך חכם הרסי. באילו רזים מדובר כאן, זאת נראה. רש"י, אוכלוסה חיל גדול של 60 ריבו. חכם הרזים שיודע מה שבלב כל אחד. כלומר, יש 60 ריבו אנשים, ובכל זאת הם מאות שנים זה מזה. אומר הרב, לפי שאין דעתן דומות זה לזה. אנשים מאוד שונים בעולמם הפנימי, המחשבי, הרצוני, הרגשי, ואין פרצופיהם דומים זה לזה. גם מבחינה חיצונית הם לא דומים. כל שיסתכל יותר האדם בתוכן הנפשות הפרטיות של בני אדם, אם אדם מתבונן בתכונות של חברו, יותר ישתומם, יתפעל על ההבדל הגדול שיש בין תכונה לתכונה. כמה אנשים הם שונים אחד מהשני, זה פלא עצום. בין מצד החינוך והלימוד, שעיקה שורש בלב כל אחד, מורח פרטי ומשונה משל זויתו, בין מצד התכונה הטבעית הקבועה בטבע היצירה, הפועלת גם כן על המראה החיצוני של הגוף. מה קובע את תכונותיו של האדם? האם זה נרחש או זה מולד? האם זה נרחש תוצאה מהחינוך, מההשפעה, מההתעניינות של האדם? קרא ספרים, חשב, החליט, זה נקרא נרחש או נקנה או מולד. זה תורשתי, זה בגנים של האדם. מה קובע את האדם? זה או זה? תשובה, שניהם. מה הגורם הכי מכריע? התורשה או החינוך? מחלוקת. על כל פנים, יש שניהם. אגב, הרמב״ם כותב בהלכות דעות, פרק א' הלכה א', שאנשים יש דעות שונות, כלומר תכונות נפש שונות, קמצן, פזרן, כעסן וכו', וזה יכול לנבוע משלושה גורמים. או שהוא נולד ככה, או שהוא למד, או משהו באמצע, שיש לו נטייה לפתח את התכונה הזאת, הטובה או הלא טובה. הוא לא נולד עם התכונה, התכונה לא תוצאה רק של חינוך, אלא יש לו נטייה מולדת לפתח תכונה זו על ידי חינוך. משהו באמצע. אבל אין אף קמינה,
כי אדם מצווה שיהיו לו מידות טובות, ואם יש לו מידות רעות הוא צריך לשנות אותן, וזה לא משנה אם המידות הרעות באות מאחד או שתיים או שלוש. וכן, פה הוא מזכיר על ההבדל הגדול שיש בין תכונה לתכונה, בין מצד החינוך ולימוד שהיא השורש בלב כל אחד באורח פרטי הוא משונה משל זולתו. כלומר, אדם ברוך אתה אדוני איך לא שקרים לו החינוך פעל עליו ועיצב את דמותו בצורה אחרת, ואם כולם חונכו באותה כיתה, זה לא ככה. יש כיתה, יש הורים, יש חברים, יש שכנים, יש מורכבות משפחתית, האם הוא בחור, האם הוא שני. כלומר, הלימוד והחינוך הם מעצבים את האדם, כל אחד בצורה שונה, בין מצד התכונה הטבעית, מולד, הקבועה בטבע יצירה. ככה הוא נולד, הפועלת גם כן על המראה החיצוני של הגוף, פרצופיהם שונות. זה בוודאי לא תוצאה של החינוך והלימוד פרצופי. אי אפשר לשנות את הפרצוף. אפשר לגדל זקן, אפשר לגדל שיער ארוך. אפשר לשים כל מיני חומרי איפור. אפשר קצת לשנות. אבל לא הרבה. מה? ניתוח פלסטי. כן, אני לא מדבר על זה פה, זה עוד לא היה קיים. אבל באופן פשוט, המראה החיצוני של האדם הוא מוכתב על ידי הלידה. אם כן, אנשים הם מאוד מאוד שונים. ואז זה מעצבן, זה מביך, זה מרחיק. אדם לא אוהב שיהיו שונים ממנו. הוא שונא את השונה. הוא רוצה שיהיו כולם כמו. יחשבו אותו דבר, ירגישו אותו דבר, יאהבו אותו דבר. זה מבלבל אותו. אבל מכל מקום, דווקא על ידי השינויים הם מתאחדים כולם למטרה אחת, שהיא לבניין העולם בתודעתו אורויאנו. לכולם יש אותה מטרה, בניינו של עולם לתעודתו הראויה. מה זה תעודתו הראויה לו? ביום ההוא ישם אחד ושם אחד. ותמלא הארץ דעת את השם כמים לים מכסים. זה המטרה. ובשביל זה צריכים דווקא אנשים שונים. כי כל אחד מוכשר בדבר אחר. כל אחד אוהב דבר אחר, נטייה לדבר אחר, כישרון לדבר אחר. אז זה טוב שאנשים הם שונים. צריך אדם שיודע לחוש, ואדם שיודע לזרוע, ואדם שיודע לקצור, ואדם שיודע להמר ולדוש,
וזרע ובירר, וטחן וירקיד, ולש ואפה. ואדם שיודע לגזוז וללבן ולנפץ ולטוות ולערוב ולצבוע ולתפור עד שיוצא בגן. אדם לא יודע לעשות הכל הכל הכל. מי למד את מלאכות? אולי הוא עושה, אבל הוא לא עושה טוב. וקל וחומר בעניינים רוחניים, אדם הוא לא יכול להיות גם גדול בגמרא וגם גדול באמונה וגם בתנ"ך וגם בזה וגם בזה. כל אחד יש לו נטייה וכישרון, והוא מהנה אחרים ממה שיש לו. ואתה לא יכול להיות גם רופא וגם חייל וגם מורה וגם נגר, וגם אתה לא יכול, וצריך הכל. אז אותך זה מביא, זה מביך שאנשים הם שונים, זה מפריע, הם מפריעים להביא את העולם לתעודתו, הם מושכים בכיוונים לא נכונים. אני מושך בכיוון הנכון והם מושכים בכיוון הלא נכון. הם מיותרים, הם מפריעים, האנשים האלה. רק אני בדרך הנכונה. לא נכון, בדיוק הפוך. מה שיש אנשים שונים ממני, זה מה שמאפשר בעניינו של עולם. השוני. כמו שבגוף האדם יש תאים שונים. זה נס ופלא. אדם נולד מתא אחד. ותא אחד מתרבה. למיליונים, איזה מיליונים? מיליארדים, מיליארדים של תאים. והתאים השונים הם גדלים בצורה אחרת. זה תא עין, זה תא אוזן, זה תא לב, זה תא ריאות, זה תא... איך זה קורה הנס הזה? וכל התאים האלה מסתרים יחד ובונים גוף שלם. אם לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין שזה אפשרי. איך התא הזה נעשה עין? גם בעין יש המון תאים, המון תאי עין. וגם בעין יש סוגים שונים. ויש כזה מין עצב שמוביל מן העין למוח. והמוח יודע לתרגם את זה, אז אני רואה דברים. אני לא רואה בעין, אני רואה במוח. אני כן רואה בעין. לא, לא. העין רואה דברים, זה, ומה שעובר דרך העצב, זה לא תמונות. העצב הוא לא מצלמה. עוברים בעצב כאלה פקודות חשמליות, והמוח מתרגם אותם לתמונות. זה לא יאמן. אתם מאמינים שיש דבר כזה מן אדם? אני לא מאמין. אבל הנה אתה רואה, חלום. ואתה מאמין שאפשר לחלום? לא, גם זה חלום. אז התאים מתמיינים, וכל אחד גדל, וכל אחד תופס מקומו, וביניהם יש הרמוניה מופלאה. זה לא מאמין שיש דבר כזה. ומתי שמים לב לפלא הזה? שיש תקלה. התינוק נולד עם אצבע, קצת עקומה הצידה, אז שמים לו איזה גבס על האצבע. אבל אם לא, הכל מדויק, להפליא. אה,
זה מהלך אבולוציוני. ואלה שלא מתאימים לא שרדו. אני יודע, אני יודע. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא גם יכול להשתמש במהלך אבולוציוני, יכול להשתמש מה שהוא רוצה. אבל אני רואה את התוצאה. אותו דבר בגוף היחיד. אותו דבר באומה. יש אנשים שונים ומשונים. וכולם יחד. במין האנושי, לא רק באומה, מובילים את העולם לאחריתו הנהדרת בקודש. הרי יש להתפלאות על החוכמה העליונה של הקדוש ברוך הוא, שעל פי הרזים הפנימיים הידועים וגלויים רק לפניו יתברך, מתקשרים ומתייחסים כל אלו הפכים זה לזה, עד שעל פי צירוף כל הדעות בפרצופים השונים יצא בניין הרמוני מתאים מאוד. איך הקדוש ברוך הוא הצליח לעשות את זה? אנשים כל כך שונים, על פי רזים. אי אפשר לדעת איזה דעה, איזה אופי יש לבן אדם. בוא נסתכל לו במוח, נעשה לו אקג, משהו כזה, ונראה מה הוא אוהב לאכול עגבניות, אם הוא דתי או לא דתי, אי אפשר, זה רזים. רזים מופלאים. המוח של הבן אדם. אחד. אם יהיו כל הכוכבים שביקום, מחשבים. כמה כוכבים יש ביקום? ריבו מיליארד מיליארד. ריבו מיליארד מיליארד. 10^22 כוכבים. עם כל כוכב ימחשב, במוח של אדם האחד יש יותר. הוא לא פועל מהר כמו מחשב, אני יודע, אני יודע. אבל הוא יותר עשיר. זה כל כך, הוא עשיר. זה רזים שאי אפשר לתאר. וכל האנשים האלה כל כך עשירים באופיים, הם בנויים על ידי הקדוש ברוך הוא שיסתדרו יחד ויובנה יחד את העולם. זה רזים, זה סודות. אנחנו יודעים שבינתיים אנשים לא מסתדרים יחד. ברגע שהיו שני אנשים על פני כדור הארץ, כבר אחד הרג את השני. ובזה הטביעו חותם. יש הפילוסוף סרטר. כתב יצירה תיאטרונית. הוא אהב תיאטרון שנקראת, לא יודע, חדר סגור. אנשים מגיע להם גיהנום. חטוב פשוט גיהנום. אמנם אנשים נראים מכובדים מאוד, אבל מגיעים לגיהנום. גיהנום, מלון יפה, דופקים, מקבלים אותם. זה החדר שלך. חדר יפה מאוד. אין שם אש שורפת, אין שם כלי עינוי. נחמד מאוד. אוכל, הכל, חלון וזה. אי אפשר לצאת מהחדר. אבל לא חסר כלום. ולא צפוף. הם שלושה בחדר. ומדברים ביניהם. וכמובן כל אחד מסביע שהוא לא יודע למה הוא הגיע לגיהנום. הוא חף מפשע, הוא לצח כבדולח. עד שלאט לאט מתוך השיחות מתגלה איזה נבלה, זה עשה, זה עשה, זה עשה. וכמובן, איך אתה מתנהג ככה?
צועק אחד על השני, וזה, וביקורות, וביקורים, והם עושים את המוות אחד לשני בביקורים שלהם. זה הגיהינום. נוצר מכונות עינוי, נוצר מלאכי חבלה, זה הפתגם של סרטר. האחר זה הגיהינום. סוגרים שלושה אנשים בחדר, והם עושים את הגיהינום אחד לשני. אמנם הוא לא טוען שזה חייב להיות ככה, הוא טוען שכן אפשר לחיות באהבה, אבל הוא מתאר את המציאות. דבר אחד הוא טעה, לא צריך שלושה, מספיק שתיים. משהו טעה, מספיק שתיים באותו חדר, קוראים לזה נישואין, ועושים גיהינום אחד לשני. אי אפשר לתאר. לא שאנחנו בעד, אנחנו מתארים את המציאות. אחד זה גיהינום. מה? אחד זה גיהינום. לא, אחד לא עושה לעצמו גיהינום. יכול להיות אדם מוכשר, הוא יצליח. לא טוב להיות האדם לבדו. יותר טוב להיות לבדו, לבדו, מאשר נשוי עם אחר שעושה לך גיהינום, ואתה עדיין לבדו. אז אתה לבד בגיהינום. אז אנשים, הם עושים את המוות אחד לשני, גיהינום. הם פוסקים על פי סרטר. אבל פי שהוא לא פסק שזה ככה, שחייב להיות ככה. הוא רק תיאר מה שקורה בעולם. אדם לא מבין שהשני הוא שונה, והשוני משלים. מהר"ל, השלושה דברים העולם עומד. בהתחלה, שרבקה ויצחק הם היו הפוכים באופיים. יצחק צדיק נסתר, רבקה צדיק נגלה. יצחק מידת הדין, רבקה מידת החסד, ויעבר. ואחרי נולד יעקב אבינו שהוא היה שלם. אברהם ושרה היו דומים, אז נולד ישמעאל. ויצחק ורבקה היו שונים מאוד. אמנם נולד עשיו, אבל נולד יעקב אבינו שהוא שלם. ככל שההורים שונים, יותר הבן הוא יציב. אם אתה מצמיד את הרגליים, אתה לא יציב. אם אתה מרחיב את הרגליים, אתה יציב. כל עין רואה משהו אחר. תעשו תרגיל שיש לכם זמן פנוי, עין, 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 עין. זה זז. זה זווית אחרת. זה זז. שתי העיניים רואות דבר אחר. ויש התאמה במוח. המוח מאבד את שתי התמונות ויוצר תמונת עומק. אם אתה מסתכל בעין אחת, אין לך עומק. הנה, יש לי עומק. זה בגלל הרגל. אבל אם אני אעשה לך תרגיל בעין אחת, שים את זרועות ככה, אתה לא יודע מה קדימה, מה אחור. אז יש התאמה חושית. הילד, קטן, תינוק, אין לו עדיין התאמה חושית. זה מסתדר. ואם לא, צריך הרבה טיפולים. אדם שהוא שיקור, אין לו התאמה חושית. אז הוא רואה כפול. כי כל עין רואה דבר אחר. הוא רואה כפול. וכשיש לו התאמה חושית עומק,
אז הילד, ששני הורים חושבים אותו דבר, הוא רואה שטחי. שני הורים רואים אחרת, הוא רואה עמוק. הוא יותר יציב. אם אתה מתחתן עם אחותך, אסור, עם בדודה שלך, יש יותר מחלות תורשתיות. אז אסור להתחתן עם בדודה? לא, חלק. אבל אם אתה מתחתן עם בדודה, בדודה, דור, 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 אז לא עמידים למחלות. אבל כשמתחתנים משלב שונה, אני עמיד למחלה הזאת, אשתי למחלה אחרת. מחלות פיזיות, שיבושים מחשביים, הסתכלויות לא נכונות. אז כשההורים הם שונים באופיים, במחשבותיהם, בשקפותיהם, זה מגדיל את העומק של הילד, את הרוחב של הילד, את היציבות של הילד למחלות פיזיות ולשיבושים נפשיים מוסריים. כן, הוא רצה להתחתן. הכל אבל גם כן על גבול מסוים. ודאי, גבול מסוים. אתה לא יכול להתחתן עם צפרדיה. אף על פי שזה מאוד שונה ומשלים, אבל ודאי, אתה לא יכול להתחתן עם גויה. גם. למה? זה גיוון, כן, כן, כן. עדיין, עד גבול מסוים. מה לגבי בן סוער מורה? מה? בן סוער מורה. בן סוער מורה. שאומרים רק אם נגיד עם ההורים בדיוק אותו דבר, ולגיד רק באותו לשון. כן, זה, אם זה היה... והביא אותו אבי ואמו, בתנאי שמדברים יחד. אבל אם כל אחד אומר דבר הפוך, אין לו אחריות שבן סוער מורה. אז לפי זה, צריך שההורים יהיו דומים. תשובה, לא. הם יכולים להיות שונים לחלוטין, אבל הם מגיעים למסקנה אחת. אבל אם כל אחד מושך את הילד לכיוון אחר, באופן מודע או לא מודע, הוא משתגע. אז הם יכולים להיות, וזה טוב, טוב שהם, בעלי דעות שונות. אבל בסופו של דבר, מגיע לילד מסר אחד. אם מגיעים אליו שני מסרים, סותרים, הוא נעשה בן סוער ומורה. כלומר, הם צריכים ההורים להסתדר ביניהם. אם כן, למדנו קצת פה על תורת ההפכים. הזכרנו יום שני איך אנשים טוענים שהרב קוק למד תורת ההפכים מהגל. זה שטויון. תורת ההפכים נמצאת הרבה במהר"ל, במקור, זה בסתרי תורה. זה לא אמרנו, ההפך, הגל למד את זה מספרים של סתרי תורה שתורגמו לעברית, כגון הספר של רבי אברהם אררה, שערי שמיים וכו', הפוך. הרי ואיל מלא הייתה ידיעה לבני אדם בדבר השיווי הפנימי שלהם, אלמלא זה אם. לפעמים התוספות אומרים שאלמלא זה אילו כן ואילו לא, תלוי לפי אם אלף, יוד, יוד בסוף, אלף בסוף. פה זה אילו לא. פה זה אילו כן. אילו הייתה ידיעה לבני אדם מדבר השיווי הפנימי שלהם, אם בני אדם היו מבינים
שבעצם הם דומים, הם מושכים לאותו כיוון, הם אותו מגמה. זה יפה מאוד, כן, זה יפה מאוד, אבל זה בעייתי. לא היה כל אחד מושך כל כך לחוגו בקינה יתרה, והייתה הפרטיות מתבטלת. ומתוך ביטול הפרטיות לא היה חומר לבנות את הכלל. כלומר, אם הייתי כללי, הייתי אומר כולנו אותו דבר. ואז הכל היה מתשתש. לא הייתי עומד על שלי. לא הייתי עומד על שלי בקנאות. אני כוח מבין את הגמרא, לא נכון, אני אהרוג אותך. יאללה נו, אותו דבר. אז ככה לא נלמד. מצד אחד זה דבר טוב. להבין שהמשותף הוא לאין ארוך יותר גדול מהמפריד. אבל בן אדם הם לא כאלה. זה חסד השם. כי אז אני קנאי. אני ולא אתה. ואני מפתח את שלי. אבל זה יכול להביא למחלוקות וסכסוכים. יכול להיות. הכל מסוכן. אם כולם יגידו, הכל אותו דבר, הכל אותו דבר. אמר רבי, אמר רבא, מה זה משנה, מה עושים עניינים? אלו ואלו, דברי אלוהים החיים. אז הוא מקשה קושיה. בסדר, מקשה קושיה, מה התשובה, לא צריך תשובה. כולנו ידידים, כולנו, אז ככה אי אפשר ללמוד. הכל ירד לדמיון. זה הסכנה של השיווי. יש גם סכנה לשינוי. מריבות, כמו אחי יוסף. אני ולא אתה, אני אמלוך לו, אנחנו נמלוך, אנחנו נהרוג אותך, נזרוק אותך לבור. אז ההתעקשות הזאת של האדם על האני, שזה דבר בעייתי. אבל בסופו של דבר, זה מביא ברכה. צריך ויתור, אבל זה לא אומר שצריך למחוק את האישיות של השני או את האישיות שלי. לא צריך למחוק. אני, אלא צריך, מה שאמרנו קודם, צריך להסתדר יחד, אבל לא צריך למחוק. אני לא צריך להפוך את השני לעוד אחד, אני כמוני, או אני להתבטל כלפי השני. בלטינית, אמור אובלטיבוס, אמור קפטטיבוס. אמור קפטטיבוס זה אמור אהבה רכושנית. השני הוא הרכוש שלי, אני תמנון, אני תופס אותו מכל הצדדים, מעקר אותו, או כמו תא. איך אתה אוכל חיידקים? שולח בליטות, פסדופודים, נסגר על החיידק, מכניס אותו בפנים ומעכל אותו. זה אמור קפטטיבוס. אהבה כובשת. יש אמור אובלטיבוס. שאני מבטל את היש שלי לעומת השני. אני נבלע בשני. אני מוחק את עצמי. זה לא טובוס וזה לא טובוס. לא קפטטיבוס ולא אובלטיבוס. אלא מה כן? ואהבת לרעך כמוך, אוס. מה זה? מה? אני נשאר אני, אתה תשאר אתה, ואנחנו חברים ומשלימים. המהר"ל בספר דרך השם. ההפכים המשלימים. תורת ההפכים המשלימים. אז אם אדם הוא רק רואה את השיווי אותו דבר, הכל אותו דבר. אדם הוא בהמה אותו דבר. מה גם בהמה זה בן אדם. יהודים גויים אותו דבר. איש אישה אותו דבר, התחתן עם איש. זה יותר צנוע, ואין לי יודע מה. לא, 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 לא.
הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו, גם בשירותים אפשר ללמוד תורה, בשירותים ביטול תורה. לא, לא, לא. חזיר, תרנגול, אותו דבר. הכל אלוקי, אפשר לאכול. זה מטשטש את כל ההוויה. לא הכל אותו דבר. תלמיד חכם מהארץ, מה זה משנה? בורך סגולי, גם מהארץ, התורה הרשומה בנשמתו. ככה אי אפשר לבנות את החיים. לכן צריך הבדלה. המבדים בין קודש לחול. בין אור החושך. אתה בא לישון? לא, אני לומד כל הלילה. מתי תישן? הנה ישן ביום. מה זה משנה יום ולילה? זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא היה יכול לעשות שהכל יהיה יום. יחסוך לך חשמל. הוא לא עשה ככה. הוא רוצה יום, לילה. מעביר יום, מביא לילה, מביא יום, חי וכבד ברוך אתה השם המעריב הרבים. הוא רוצה שיהיה לילה. אז תישן בלילה, תיאר ביום. אל תעשה סלט מכל הדברים. אם כן, אם על כן, שם השם יתברך בטבע שכל יחיד שבפני אדם אינו מתייחס אל העולם כי אם על פי פרטיותו הוא מתגדר בה. אני רואה את הדברים ככה, אני רואה את העולם על פי עולמי הפנימי בזווית שלי, ואני מתגדר, אני מצטמצם למבט שיש לי על המציאות. אבל יש מבטים אחרים שיהיו בריאים, זה לא המבט שלי. על כן הוא משלים את הראוי לו, ולפעמים הוא רואה רצונותיו של חברו כאילו הם מיותרים בעולם. זה לא נכון, הם לא מיותרים, אבל ככה אני רואה. למה ככה אני רואה? כי אני נעול בעולם שלי. אני מתמטיקאי, לא יודע למה כותבים שירים, השמש מלטפת את האופק העייף, לא יודע מה, עכשיו עייפת אותי, השמש מלטפת. שמש זה כוכב, אמונה, ברקיע, אסטרונומיה וזה. והשני הוא משורר. השמש, מה זה כוכב, השמש, זה כזה דבר נוצץ, דבר מלהיב. הוא לא מבין את העולם של השני, אז הוא מפתח את עולמו. ואילו הייתה דעתו קרובה כל כך לציוריו של חברו, כמו שהוא קרוב לשם עצמו, אם היה מבין את השני כמו שהוא מבין את עצמו, מתחבר אל עצמו, מתקשר אל עצמו, עד היה מתחלש אצלו ההתייחדותו לעצמו, והיה חיסרון בהשלמת פרטו, עד שמזה הייתה תוצאה לחיסרון השלמה אל הכלל כולו. אם הייתי אומר, הוא חושב ככה, אני חושב ככה, אותו דבר, אותו דבר, אז אני מטשטש את ההבדלים. אז אני מטשטש את עצמי, אני מבטל את עצמי, אז אני כבר לא ממלא את תפקידי בעולם הייחודי. על כן נשארו בגלוי השינויים בכל תוקפם. באופן גלוי יש שינויים, פרצופיהם שונות. אם הקדוש ברוך הוא היה מסדר שלכל בני אדם יהיה אותו פרצוף, זה בטוח שזה היה מקרב בין האנשים. אבל הוא לא רצה. אבל בי שבעם ישראל הוא רצה במידה מסוימת לקרב, לכן צריך ללכת עם פאות וזקן. הפאות והזקן זה עושה את האנשים לדומים. נפגשים שני חברים, כל אחד תופס את השני בזקן כמו איזה סעיר. מה שלומך? משך הזקן. בסדר. אז הזקן, הפאות. כותב הרב קוק, זה בשביל הדמיון החיצוני שגם מקרב בין אנשים. בסדר.
אבל בכל זאת, סך הכל, פרצופים שונים בגלוי. ואדם רואה את הגלוי. אבל בשביל זה הבלים. מה זה משנה? אם יש לו אף כזה או אף כזה, אוזן כזאת, אוזן כזאת. אתה אוהב בחורה, אתה מת עליה. היא הולכת, עושה ניתוח פלסטי, חוזרת עם פנים אחרות. אתה כבר לא אוהב אותה. אבל זה אותה בחורה. איך אתה קודם אהבת אותה, עכשיו לא? כי אתה אידיוט. אבל מה נעשה? ככה הם בני אדם. נתפסים על ידי החיצוני. וגם וגם האופי הנפשי. אדם לא מבין את האופי הנפשי של השני. בוא תראה, שירים, ספר שירים. אחרי ארבע שורות הוא כבר נרדם. זה שירים זה? אז מה זה שירים? הוא מראה את הספר שלו. השני נרדם. הם שונים. בגלוי. בסמוי הם לא שונים. אותה נשמה אלוקית, כלל ישראלי. עד כן נשארו בגלוי השינויים בכל דוקבם. הוא בפנים, בעומק, רזי החוכמה העליונה, שמה הם המתאחדים. חכם הרזים. בגלוי אנחנו שונים, בסמוי אנחנו דומים. כמו האור הלבן שמתפצל על ידי מנסרה לאלף גוונים מאוד שונים, אבל באמת כל אלה כלולים בלבן. האור הלבן כולל את הכל, כל הגוונים, אבל לא רואים את זה. אתה לוקח סביבון, צובע אותו בצבעים משלימים. אדום ירוק, אדום ירוק. מסובב אותו מהר. לבן. בערך, קצת אפור, לבן. כי האור האדום והאור הירוק הם משלימים. לא שאתה מערבב צבע, מקבל חום, אלא מערבב אורות. תעשה ניסוי. תראה. יכול גם לצבוע את הגלגל של האוטו. אז כשאתה נוסע, אין לו גלגלים. לא, יש לו גלגלים לבנים, זה צבע מוזר. עד שבסוף, כשיושלם החינוך האנושי, שכולם יבינו שאב אחד לכולנו, אל אחד בראנו. לא, יהיה צריך כל כך הפרטיות, שמירה מעולה כזאת. עדיין יהיה פרטיות, תמיד יהיה פרטיות, אבל לא צריך כל כך קנאות בפרטיות. הפוך אל עמים, שפה ברורה. כולם מדברים, ידברו אותה שפה, אותה הבנה, אותם המושגים. לקרוא כולם בשם אחד. בשם השם ולעובדו שכם אחד. אבל בינתיים זה לא ככה. בינתיים צריך לפתח את הייחודיות של כל אחד כדי שאחר כך ישלימו. למשל, בדבר דומה, אומר באורות הקודש, קרח א', אתה שותל ערוגה, אתה צריך לתפוס מרחק בין השתילים, כי אחרת הם אוכלים אחד את השני, הם מוצצים מים אחד מהשני. אתה צריך לתפוס מרחק, וכשאין מרחק אז אתה צריך לדלל ביניהם. יש כבר מוסר באורות הקודש כרך חמש פרקים על זה. היתרון הרזי של התאחדותם של כל המחשבות והניצוצות, הסודיות הכוללת, שלום הדעות,
השלום הפנימי, ערך מלחמת הדעות, ערך הניגודים, עמוד תדבר. כל הניגודים הנמצאים בהדעות, וכל אותם האפסיות, האפסיות, שלפעמים נראה בחוג אחד על חברו, כל חוג אומר על השני, אפס אחד, בניגודים הללו מתגדלים ביותר, כל מה שהדעות תופסות מקום יותר גדול ברוח האדם, כל שאדם חכם יותר זה מנגיד, ומסתכל פנימי, פנימי, פרסים, מתראים הם בתואר ריחוקים מקומיים של שתילים, שהם משמשים לטובת רעננותם וסביעת יניקתם, כדי שכל אחד ואחד יתפתח במילואו, ותהיה הסגולה המיוחדת של כל אחד מחוטבה בכל פרטיה. מה שהקירוב היה מטשטש ומקלקל הכל, האחדות המתואמה באה רק מתוך זה הריחוק. שרי בפירודה וסיים בייחודה, זה בזוהר. שרי מתחיל בפירודה וסיים בחיבורה. כן, אחרי עוד פרק עצם המחשבות השונות, עוד פרק יסוד כל המחשבות. זה התחלת הספר. התחלת הספר, אורות הקודש כערך א'. סדר ראשון, חוכמת האמת, כותרת י"ז פרקים, חוכמת האמת הכוללת. אחר כך יש סדר שני, ייחוד הנסתר ונגלה. סדר ג', ייחוד הכללות בפרטות. סדר ד', ייחוד מדע הקודש והחול. 63 פרקים של ייחודים. הם שונים, אבל הם מתאחדים. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. השלום הוא לא שכולם אותו דבר. השלום הוא ריבוי השלום. יש לנו הרבה סוגים, אבל אנחנו מסתדרים בינינו. סיום. וכל זמן שהחילוקים וההבדלים צריכים לעולם, הרזים שעל ידם מתאחדים כל הפלגות, הם נתונים בנרתיק, מחוסים מעיני בני אדם. בני אדם לא רואים את האחדות. כדי שכל אחד ימסור נפשו על ייחודו. ויען שישראל יהיו הגורמים להוצאת הרזים הללו לאורם, הרז הזה, זה עם ישראל יוציא, ואחר כך לעולם כולו, שכם אחד, לעבוד את השם שכם אחד, אז מברך בריאת אוכלוסיהם של ישראל, ברוך חכם הרזים. והגויים לא, הגויים זה יהיה אחר כך. ברוך חכם הרזים, הכוונה, עם ישראל הם מאוד מאוד שונים, אבל ברזיות הפנימית של אישיותם הם באמת אחד. עד כאן. היום.